בוקר טוב לכל התלמידים היקרים. מה שלומכם הבוקר, תלמידי כיתה ו'? אני מאוד מקווה ששלומכם בטוב ושאתם עושים דברים שאתם אוהבים. שמי חנה אבוחצירא, והיום אנחנו נלמד יחד שיעור עברית. מה נעשה היום? תלמידים יקרים, אנחנו נפתח את השיעור בדרך מיוחדת, בחידת תמונה. דרך החידה של התמונה, אתם תצטרכו לפענח מה יהיה נושא השיעור שלנו. לאחר מכן אנחנו נגלה את נושא השיעור ונחזק את היכולת שלנו להעמיק במשמעויות בשיר. אנחנו נסכם את השיעור בתובנות ובמחשבות שגיבשנו בעקבותיו, ואז נצא למשימה עצמית שאותה אתם תבצעו באופן עצמאי בעקבות מה שלמדנו בשיעור. אז מוכנים? אנחנו נצא לדרך מיד עכשיו. אני מבקשת מכל אחד ואחת מכם להתארגן בצורה מסודרת לשיעור באמצעות מחברת עברית, מכשירי כתיבה וגם ציוד שיאפשר לכם למחוק את מה שאתם כותבים. יש לכם 30 שניות להתארגן, מהר מהר, אנחנו עוד מעט מתחילים. שוב שלום לכל התלמידים היקרים. אנחנו מתחילים את השיעור. אמרנו שנתחיל אותו באמצעות חידת תמונה. תכף אתם תתבוננו בתמונה מעניינת, תנסו לשאול את עצמכם ולשער במה לדעתכם יעסוק השיעור שלנו היום. הנה היא התמונה. התבוננו בה ונסו להבין על מה היא רומזת, מה יהיה לדעתכם נושא השיעור שלנו. תלמידים, יש לכם 30 שניות כדי לנסות להגיע לאיזשהו פתרון אפשרי. אני מניחה שכל אחד מכם עכשיו מסתקרן ושואל את עצמו שאלות מעניינות. מה אומרת התמונה? איזו תמונה מיוחדת? איך היא קשורה לשיעור עברית? איך היא קשורה לאיזושהי מיומנות שאותה אנחנו נוכל לחזק בשיעור הקרוב שלנו? אז בטח אספתם לעצמכם כבר איזושהי השערה ראשונה, ואנחנו תכף עומדים לגלות את התשובה. תלמידים יקרים, נושא השיעור שלנו היום הוא המסר הסמוי בטקסט. כדי להבין מהו מסר סמוי בטקסט, אני בחרתי להשתמש בתמונה של עוגה. מדוע? ילדים, לעוגה יש בדרך כלל שתי שכבות. שכבה ראשונה היא השכבה שאותה אנחנו רואים. היא שכבה גלויה. אנחנו יכולים לראות אותה בצורה ברורה, באופן ברור. אבל אם אנחנו נחתוך את העוגה, אנחנו יכולים לגלות לפעמים שיש לה שכבה פנימית, סמויה, מאוד נסתרת, שאותה אנחנו לא רואים במבט ראשון. רק אם אנחנו נעמיק ונתבונן מקרוב, נחתוך את העוגה ונבין מה קורה בתוכה, אנחנו נוכל להבין את השכבה הזו, מה יש בה, מה היא כוללת. העוגה, ילדים, אנחנו יכולים לדמות אותה לטקסט. טקסט הוא כמו עוגה. לטקסט יש איזשהו שטח חיצוני, גלוי, שאנחנו יכולים להבין מה מתואר בו בצורה גלויה. אם אנחנו קוראים הרבה פעמים טקסטים, מגלים לנו כבר איזשהם רעיונות בצורה ברורה, בצורה גלויה. אבל לכל טקסט, ילדים, גם יש משמעות נסתרת. יש משמעות שהיא מתחת לפני השטח, שכבה פנימית לכל טקסט. אם אנחנו נתבונן מקרוב, בתוך ונצלול אל תוך עומק הטקסט, אנחנו יכולים להתחיל להבין משמעויות כמוסות, משמעויות שנמצאות בתוך הטקסט. בשיעור הקרוב, ילדים, אנחנו נלמד יחד שיר וננסה להתבונן בו כמו בעוגה.
נזהה מה המסרים הגלויים שבו, אילו מסרים כתובים בצורה גלויה, מפורשת, ברורה, ואילו מסרים אנחנו יכולים ללמוד מתוכו, שהם לא כתובים בו בצורה מפורשת, אבל אנחנו עדיין יכולים ללמוד אותם מתוך מה שמתואר בו. אז ילדים, אתם ודאי יודעים שהמסר הסמוי לא מתואר בצורה גלויה בטקסט. אדם שהוא סומה, הוא אדם עיוור, הוא לא רואה. ולכן המסר הסמוי נקרא בצורה כזו. הרבה פעמים אנחנו לא רואים אותו, אנחנו לא מבחינים בו בצורה גלויה, ואנחנו צריכים להיעזר בכל מיני כלים כדי לזהות אותו. אז המסר הסמוי, הנסתר בטקסט, הוא לא כתוב בצורה מפורשת. הוא נמצא מתחת לפני השטח, בשכבה עמוקה יותר בטקסט, בעומק הטקסט. ואנחנו צריכים לפעמים לחשוב מה בטקסט גורם לנו להבין מסר סמוי. מסר סמוי, ילדים, יכול להיות איזשהו רעיון או איזושהי טענה שאפשר להבין אותה מתוך הטקסט, שהיא לא כתובה בו בצורה מפורשת, אלא אפשר להבין אותה מתוך הטקסט. לפעמים מדובר גם באיזושהי תחושה או באיזושהי הרגשה שאנחנו מרגישים בעקבות משהו שאנחנו קוראים בטקסט. השיעור, ילדים יקרים, אני רוצה ללמד על המסר הסמוי בעקבות שיר שנכתב על חג הפסח, שהוא נקרא בשם בלילה הזה, שאותו כתבה המשוררת רחל שפיר. מי מכם שלמד את השיעור הראשון שלנו, יוכל ודאי להיזכר שגם השיעור הראשון עסק בשיר הזה. בשיעור הראשון ניסינו לזהות קשרים בין השיר לבין עולם המקרא, לבין פסוקים בספר שמות שמתארים את סיפור יציאת מצרים. זה היה בשיעור הראשון שלנו. אבל טקסט, ילדים, שיר, סיפור, כל טקסט, אפשר להתבונן עליו דרך כמה זוויות. בשיעור הקרוב אנחנו נחזור אל השיר הזה. מי מכם שלמד יחד איתי את השיר יוכל לרענן את הזיכרון, ומי שלא יוכל לפגוש בשיר בפעם הראשונה. אבל השיעור הזה, השיר הזה, ישמש אותנו כדי ללמוד איך לזהות מסרים סמויים בתוך טקסט. מה נעשה עכשיו? נקרא יחד את השיר בצורה, בקול רם. אני ממליצה לכל אחד ואחת מכם לעזר בחברים, אם יש בסביבתכם, או בבני משפחה, אבא, אמא, אח או אחות, סבא או סבתא, כדי לתרגל יחד קריאה קולית של טקסט. לא להסתפק רק בקריאה דמומה, אלא גם לקרוא קריאה קולית, הלכה למעשה, את הטקסט. בואו נקרא יחד, קראו גם אתם בבית בקול את השיר. בלילה הזה, מאת רחל שפיר. בלילה הזה, אמר העבד לאישה, צקי מים לקמח ולושי יעיסה. שרפי בתנור, אל תשימי שמרים, הלילה הזה הוא ליל שימורים. תמהה אישה, והאב להגיד, לא עוד אעבוד בלבנים ובתית. שימי בצרור את כל החפצים, הלילה הזה אנחנו יוצאים. סך להאב והילד שמע, אינני עוד עבד ואת לא אמה. אכלו פת דקה ולקחו המקלות, אבא אמר שאסור לחכות. היה אז אביב וריחות של ניסן, מילאו האוויר בבוסם של גן. ירח עגול העיר בשמיים, בלילה הזה יצאו ממצרים. איזה שיר יפה. אני משערת שאתם קראתם את השיר גם באינטונציה הנכונה, איך שצריך לקרוא שיר, והכנסתם לתוכו, יצקתם לתוכו רגש. אנחנו נלמד באמצעות השיר הזה, ילדים יקרים, איך מזהים רעיונות או מסרים סמויים שהם לא גלויים באופן מפורש בשיר. אז בואו נתחיל. ילדים יקרים, נתחיל דווקא ממסרים גלויים שאנחנו יכולים ללמוד מתוך השיר. מסר גלוי כתוב בצורה מפורשת בטקסט. בשיר בלילה הזה שאותו קראנו, ישנם גם מסרים גלויים.
למשל, הזמן שבו התרחש האירוע שמתואר בשיר הוא בלילה. איך אנחנו יודעים את זה? ילדים, ודאי אתם יודעים. זה כתוב בפתיח של השיר. בלילה הזה, אמר העבד לאישה, הנה לנו מסר גלוי, הנה לנו איזשהו מידע גלוי ומפורש בטקסט שאותו אנחנו יכולים ללמוד מתוך השיר. השיר, האירוע שהתחולל בשיר, שמתואר בשיר, התרחש בלילה, משום שזה מתואר באופן גלוי בטקסט, בלילה הזה. אתם יכולים לראות את ההוכחה לכך בתוך השיר עצמו. אבל בשיר ילדים גם קיימים מסרים סמויים, שהם לא כתובים באופן מפורש, הם לא כתובים באופן מוצהר וגלוי, שחור על גבי לבן בתוך השיר. וכדי להבין אותם, אנחנו צריכים להתבונן בשכבה הפנימית של הטקסט, כמו בעוגה שאותה ראינו בפתיח של השיעור. כדי להבין מסרים סמויים, אנחנו צריכים לשאול את עצמנו כמה שאלות. עוד מעט נבין אילו שאלות. אבל בשיר הזה שכתבה רחל שפיר, ודאי מונחים גם מסרים סמויים שהם לא כתובים בצורה מפורשת בטקסט, ואנחנו יכולים עדיין להבין אותם מתוך מה שכתוב, או שאנחנו יכולים להרגיש אותם מתוך מה שכתוב. בואו נעמיק בשיר וננסה לצלול לתוכו, אל תוך השכבות הפנימיות שלו, וננסה להבין אילו מסרים סמויים, למשל, קיימים בשיר. למשל, ילדים, אפשר ללמוד מתוך השיר שכתבה רחל שפיר, שהאב המתואר בשיר מתרגש מאוד. הוא מאוד מאוד מתרגש. זה שהאבא מתרגש לא מתואר באופן מפורש וגלוי בשיר. כלומר, לא מדובר במסר גלוי בשיר. מדובר באיזשהו מסר סמוי שהמשוררת ניסתה כנראה להעביר אלינו הקוראים של השיר. אז איך בכל זאת אנחנו יכולים להבין שהאב המתואר בשיר אכן התרגש? ילדים. יש לכך מסרים סמויים, יש לכך, סליחה, רמזים בתוך השיר. אם אנחנו נחזור ונצלול בעומק השיר, אנחנו נוכל לגלות את הרמזים שמלמדים אותנו שהאב אכן התרגש. מה יכולים להיות הרמזים הללו? למשל, אנחנו יכולים להבחין שלאורך השיר, בבתים שונים שלו, משובצים סימני קריאה. סימני קריאה. מתי? אחרי משפטים שאותם אומר האב. ילדים, אנחנו יודעים שמבחינה לשונית, לסימן הקריאה יש כמה תפקידים. חלק מן התפקידים של סימן הקריאה הוא גם לרמוז לנו כי מדובר באיזשהו משפט שנאמר בהתרגשות, נאמר בקול רם. אני מבקשת מכולכם לנסות לזהות את כל המשפטים שאותם אומר האב המתואר בשיר ולקרוא אותם בקול רם. קראו אותם בקול רם. נסו להבין תוך כדי שאתם קוראים איזו תחושה עולה בכם כשאתם אומרים בקול את המשפטים הללו ובאיזו נימה קראתם אותם, באיזו דרך קראתם את המשפטים הללו. נסו לקחת 30 שניות כדי לאתר את כל המקומות שבהם מופיעים סימני קריאה בשיר, קראו את המשפטים הללו שבהם משובץ בסיומם סימן קריאה, קראו אותם בקול רם ונסו לנסח את התחושה ואת הנימה שבה קראתם את המשפטים הללו. שלום לכם ילדים יקרים, חזרנו. אני מניחה שוודאי רבים מאוד מכם, או אם לא כולכם, איתרתם את המקומות שבהם מופיעים סימני קריאה בשיר, וגם קראתם את המשפטים שבהם משובצים סימני קריאה בקול רם.
ודאי הבחנתם איזו נימה, באיזו נימה אמרתם את המשפטים הללו, ואיזו תחושה עלתה בכם כאשר קראתם אותם. בואו ננסה לזהות את המשפטים הללו, וגם נקרא אותם יחד בקול רם. אז הנה הם שלושה משפטים שבסיומם משובצים סימני קריאה. המשפט הראשון הוא כזה, משפט שאותו אמר האב לאישה. האב אמר לאישה, אני קוראת קצת לפני כן, שרפי בתנור, צקי מים לקמח, ולושי העיסה, שרפי בתנור, אל תשימי שמרים, הלילה הזה ליל שימורים. הנה לנו המשפט הראשון שבסיומו משובץ סימן קריאה. והמשפט השני הוא כזה, גם משפט שאותו אומר האב לאם. מה הוא אומר לה? הוא אומר לה, לא עוד אעבוד בלבנים וביתית, שימי בצרור את כל החפצים, הלילה הזה אנחנו יוצאים. הנה לנו המשפט השני שבסיומו משובץ סימן קריאה. והמשפט השלישי ילדים הוא כזה, ודאי איתרתם גם אותו. גם משפט שאותו אומר האב לאישה וגם הילד, הנה דמות נוספת שנמצאת בסיטואציה, הילד מקשיב ומסקיט אוזן ושומע. אומר האב לאישה כך, אינני עוד עבד ואת לא אמה. כלומר, אני לא עבד ואת לא שפחה. אמה היא מילה נרדפת לשפחה. שפחה היא אשת העבד, כלומר זו אישה שהיא למעשה עוסקת בעבדות, היא נתונה במצב של עבדות, היא נקראת בשם אמה, שפחה. אז זיהינו שלושה משפטים שבסיומם משובץ סימן קריאה. ודאי שמתם לב גם אתם לנימה שבה מסרתי את המשפטים הללו, לנימה שבה קראתי את המשפטים הללו, שמתם לב שהגבעתי מעט את קולי. סימן קריאה רומז לנו שעלינו להגביר מעט את הקול, וגם עולה מתוך המשפט שבסיומו הוא משובץ, איזושהי תחושה של התרגשות. אינני עוד עבד, ואת לא אמה. איזו התרגשות, ודאי, אחזה באב כשהוא אמר את המשפט הזה. לכן בסיומו יש סימן קריאה. הוא אמר לה, הלילה הזה אנחנו יוצאים. כלומר, הוא היה כולו כבר בציפייה לצאת ממצב של עבדות, לחירות, לצאת ממצרים לחופשי. הוא כל כך התרגש שהוא אמר לאישה, הלילה הזה אנחנו יוצאים. סימן קריאה. סימן הקריאה רומז לנו שהאב היה נתון במצב של התרגשות כשהוא מסר לאישה ולילד את המשפטים שאותם הוא אמר. זה שהאב התרגש לא מתואר ילדים באופן גלוי בשיר, אבל אנחנו יכולים ללמוד את זה מתוך סימני הקריאה שמופיעים במשפטים שאותם הוא אמר. וכאשר אנחנו קוראים את המשפטים הללו, אנחנו מתחילים להבין גם את ההרגשה של אותו אב שאמר את המשפטים הללו. זהו מסר סמוי, ילדים, שאותו אנחנו לומדים מתוך הטקסט. אנחנו יכולים לדמיין שהאבא מאוד התרגש כשהוא אמר את המשפטים הללו לאישה. הוא בטח אמר אותם בקול רם, כמו שאני קראתי, או אולי אפילו יותר, כי הוא ממש היה בסיטואציה האמיתית. הוא התרגש לצאת מארץ מצרים, הוא התרגש כבר לעבור ממצב של מעבדות לחירות. הוא שמח, סוף כל סוף הם יוצאים מעבדות לחירות. ילדים, לעתים, כאשר אנשים מתרגשים, הם מביעים בכל את ההתרגשות שלהם. סימן הקריאה מסמל על איזשהו מסר סמוי, מבשר לנו על איזשהו מסר סמוי, רומז על מסר סמוי, שנמצא, בוקע, עולה מתוך הטקסט. האבא כנראה התרגש מאוד, והוא דיבר אל האישה וגם אל הילד ששמע בהתרגשות ובקול. אתם יכולים להיכנס אחרי השיעור לאתר שנקרא בשם האקדמיה ללשון עברית, ושם לקרוא בהרחבה ובעיון ובאופן מעמיק יותר על התפקידים השונים של סימן הקריאה. אני רוצה ילדים לנסות יחד איתכם לזהות עוד מסר סמוי שעולה מתוך השיר שאותו כתבה רחל שפיר. לצורך כך אתם יכולים כבר לקרוא בית אחד של הכוח מתוך השיר. נקרא אותו יחד שוב, הנה לנו הזדמנות לתרגל בכל קריאה קולית.
לא להסתפק רק בקריאה דמומה, אלא ממש לתרגל בקול רם קריאה. אז אני קוראת ואתם תקראו יחד איתי בבית. תמהה האישה והאב להיגיד, לא עוד אעבוד בלבנים ובתית, שימי בצרור את כל החפצים, הלילה הזה אנחנו יוצאים. ילדים, בבית הזה מסתתרים כל מיני מסרים סמויים שלא גלויים לנו באופן מפורש, שחור על גבי לבן, במשפטים שכלולים בתוך הבית הזה. אני רוצה להתעכב יחד איתכם על מסר סמוי אחד שאפשר ללמוד מתוך הבית הזה, של השיר. אפשר ללמוד, ילדים, שהאישה לא מיד הבינה את הרמז שהאב ניסה להעביר לה, שהם סוף כל סוף יוצאים ממצרים. היא לא מיד הבינה את המסר הזה שהאב ניסה להעביר לה. איך אנחנו יודעים שהאישה לא מיד הבינה את הרמז, את המסר שניסה להעביר לה האב? איזו מילה בבית הזה, התבוננו היטב בבית, קראו אותו שוב, איזו מילה רומזת על כך, מלמדת על כך שהאישה לא הבינה מיד את המסר שניסה להעביר לה האב, שהלילה הזה הם יוצאים ממצרים. קחו 30 שניות כדי לחשוב על השאלה הזו. שלום ילדים, חזרנו, אנחנו מנסים לזהות איזו מילה בשיר רומזת לנו על כך שהאישה לא מיד הבינה את המסר שניסה להעביר לה האב, שהם סוף כל סוף יוצאים ממצרים. ודאי חזרתם לבית, קראתם אותו בקול רם, והבחנתם במילה שרומזת על כך. מהי המילה? אז ודאי שמתם לב ילדים שהמילה תמהה, התפלאה. לא הבינה, תמהה, היא המילה שרומזת לנו על כך שהאישה לא מיד הבינה את המסר שניסה להעביר לה האב, שהיום סוף כל סוף בלילה הזה אנחנו יוצאים ממצרים. ילדים, בשיר לא מתואר באופן גלוי שהאישה לא הבינה את המסר שניסה להעביר לה האב, אבל כשאנחנו מתבוננים בשיר מקרוב וקוראים את המילה תמהה, אנחנו יכולים להסיק, אנחנו יכולים להתחיל להבין מתוך המילה הזאת שכנראה האישה לא מיד הבינה את המסר שניסה להעביר לה האב, ולכן האבא נזקק לומר לה באופן גלוי ומפורש, הלילה הזה אנחנו יוצאים. כלומר האבא הבין שהאישה לא מבינה את מה שהוא ניסה להעביר לה, ולכן הוא אמר לה שהלילה הזה אנחנו יוצאים ממצרים. כאן הוא כבר אמר לה את זה בצורה מפורשת, הלילה הזה אנחנו יוצאים ממצרים. אז פה כנראה שהאישה כבר התחילה להבין בדיוק את המסר שניסה להעביר לה האב. אז מה אנחנו למדנו? למדנו שיש מילים בתוך טקסט, למשל המילה תמהה, רומזת לנו על כך שהאישה כנראה לא הבינה בפעם הראשונה את המסר שניסה להעביר לה האב. אז יש מילים בטקסט שמתוכן אנחנו יכולים להבין מסרים סמויים. אני רוצה עכשיו ילדים להעלות 4 שאלות עיקריות. אני רוצה לשאול 4 שאלות עיקריות, אתם לא צריכים לענות עליהן, אבל רצוי ומומלץ מאוד לחשוב עליהן. שאלה הראשונה ילדים, איזה סימן או מילה רומזים לנו על מסר סמוי? השאלה השנייה היא, מה הרגשה שיוצרים אצלנו תיאורים שונים בטקסט? שאלה מספר 3, מה הרעיון שאנחנו יכולים ללמוד מתוך מה שכתוב בטקסט? ושאלה מספר 4 ילדים היא, מה אנחנו משוערים לגבי כוונה של כותב? אילו השערות אנחנו יכולים להעלות בדמיוננו לגבי הכוונות של משורר או של סופר או של עיתונאי, כל אדם שעוסק בכתיבה של טקסטים? ילדים,
אלו הן ארבע שאלות שלמעשה חשוב שנשאל את עצמנו כאשר אנחנו מבקשים לזהות איזשהו מסר סמוי בטקסט. אתם יכולים לצלם לעצמכם אפילו את השאלות הללו שיהיו אצלכם ולחזור אליהם בכל פעם כשאתם מתבקשים לזהות מסר סמוי בטקסט. ככל שתתרגלו את עצמכם לעבוד עם השאלות הללו כשאתם פוגשים טקסט ומנסים לזהות בו מסר סמוי, כך אתם יותר תחזקו את היכולת שלכם להבין מסרים סמויים בטקסט, מסרים שלא כתובים באופן מפורש בטקסטים, והם לא מוצהרים, הם לא מפורשים באופן גלוי בטקסטים. אני רוצה עכשיו, ילדים יקרים, להפנות אתכם למשימה מסכמת של השיעור. למדנו בשיעור איך אפשר לזהות מסרים סמויים בטקסט דרך שיר על חג הפסח שאותו כתבה רחל שפיר. כעת, ילדים יקרים, אתם מוזמנים לאסוף כצידה לדרך את כל הידע שרכשתם במסגרת השיעור ולנסות לתרגל אותו בשיר אחר. לצורך כך, אני רוצה שכאשר יינתן הזמן לכך, תפנו בבקשה להאזנה לשיר, שוודאי כולכם מכירים אותו, שיר שנקרא בשם שבט אחים ואחיות, שאותו כתבו עידן רייכל ודורון מדלי. האזינו לשיר ונסו, ילדים יקרים, תוך כדי האזנה, לנסות לזהות בשיר מסרים סמויים שהם לא כתובים או לא מושמעים בו באופן גלוי ומפורש, אלא אפשר להבין אותם מתוך מה שאתם שומעים או מתוך מה שאתם קוראים. השיר גם הולחן, יש לו מנגינה, כך שאתם יכולים גם לקרוא אותו, אם אתם תכתבו ברשת האינטרנט את שם השיר, תוכלו ודאי גם לקרוא אותו, ואתם יכולים גם להאזין לו. אני מאחלת לכם הצלחה רבה. לאחר רבע שעה שתינתן לכם, תוכלו לחזור לכאן לסיכום השיעור. להתראות בינתיים.
שלום לכם תלמידים יקרים, האזנתם לשיר? עם מי? עם הורים, אבא, אמא, אח, אחות, חברים, אולי סבא וסבתא בתקופה הזו, למרות שאנחנו צריכים להימנע בתקופה הזו, אתם יודעים, מכמה שיותר מפגשים עם, אפילו עם אנשים שקרובים אלינו, בגלל ההנחיות שקיבלנו. אני מאוד מאוד מקווה שהשיעור הזה היה לכם למשמעותי, ילדים יקרים. אני מקווה מאוד שאתם הבנתם איך מזהים מסרים סמויים בטקסט. אני בטוחה שתפיקו תועלת מרבית מן השיעור הזה, ותיישמו את הכלים שלמדנו גם בהקשרים אחרים. אני מאחלת לכולכם המשך יום נפלא ונעים. אני הייתי חנה, להתראות.